עזוב אותך, אף אחד לא משלם את מה שאתה מבקש על האוטו הזה. אין לו שוק, תאמין לי, גם אם תלך לשוק, למצוא לו שוק, לא תמצא לו שוק, אז צא מהשוק. מוכר רכב? עזוב אותך מסיפורים, לך תעשה סוויץ'. מסוויץ' נדאג בשבילך לכל תהליך המחירה עד להעברת הבעלות. ייכנס עכשיו לסוויץ' COIL, דרך בטוחה לקנות ונמכור רכב יד שנייה. כוכבית 2787. הבוקר היא תוכנית סאטירה. אין בדברים הנאמרים בה לפגוע בשום איש, ארגון, קבוצה או בעל חיים. אקו 99 FM.